לפני שנה בדיוק, בעוד שאלפי מפגינות ומפגינים צעדו בתל אביב במצעד זכויות האדם, צעד מוסטפא תמימי בהפגנה השבועית בנבי סלח אל מותו. את תמימי הרג חייל שירה רימון גז מדמיע לפניו בכינון ישיר מטווח אפס. על אף שהירי ורגעי המוות תועדו באופן מלא, איש לא עמד לדין או שילם מחיר על מותו של תמימי. מבחינת הצבא, החקירה טרם הסתיימה. בימים אלו עלה קמפיין בפייסבוק המעלה תהיות לגבי שרשרת הפיקוד בצה"ל ואחריותה להריגתו של מוסטפא תמימי. הנה כמה מילים שאמר אביו מספר חודשים לאחר מות בנו. كان الولد الاول إلنا ولما اجى عندنا كنا مبسوطين و يعني فرحه مش قليله كانت علينا من كانوا هربين من الغوص بفتح الباب من ورا شوي بطلع ام 16 بطلق على مصطفى قذيفه اللي هي غاز بيقولوا لها صاروخ بالعربي طبعا الجب هرب طلع راسا من طلع ما ضل هنا עם תיעוד כה מדויק נותר לתהות מה עוד צריך כדי להשלים את החקירה ולמצות את הדין.